מכון הייצוא מתרגש לארח את תערוכת הפיוטשר ספורט פעם ראשונה אחרי הקורונה. אירוע מדהים, כל תעשיית הספורט מהעולם מגיע לישראל, לפגוש את הטכנולוגיה, לראות את החדשנות המדהימה שיש לנו כאן. לבוא ולהתחבר להרבה מאוד גופים בינלאומיים ובעצם להוציא את הטכנולוגיה הישראלית בתחום הספורט ובתחום המדיה החוצה. ברוכה מאוד מעניינת, המון אורחים רלוונטיים מחול. תודה רבה למכון הייצוא. הגענו פה לקולוסיאום, לפגוש המון נציגים מכל העולם, גם של אצטדיונים, של מועדונים, והולך טוב, הרבה אנשים טובים. פגישות מעניינות, פגישות עם פיפא, עם לקוחות פוטנציאליים בהודו, עם משרד הכלכלה, עם נציגים בחול.